היי גייז, כמה זמן לא צילמתי, יש לי חופרת ומתאפרת, מתרגשת, אני תפוסה מאוד בגלל, אני לא ערומה, כן? עשיתי יוגה היום בבוקר וסופר נתפסתי בשכמה ואני מתה. אז אם אתם רואים אותי כאילו עושה מין במהלך הסרטון, that's the reason. מה קורה? אני פה, יש לי חופרת ומתאפרת, זה הולך להיות ארוך, אתם יודעים איך זה, אני לא רוצה שזה יהיה ארוך, אז בואו פשוט נתחיל. במקום שאני אדבר ואז אני אתחיל, אני פשוט מתחילה. MAC, Fix Plus All Day Hydrating Spray, פלוס ויטמין C, Fix Plus Magic Radiance, so good. איך זה מרגיש כיף. פריימר, פרפ אנד היידרייט של לנקום, נשים קצת כזה, ואז אני עוברת למייקאפ שלי, שזה המאג'יק פאונדיישן של שרלוט טילברי, ואז אני אתחיל לדבר. הנה, עכשיו אמרתי לכם את המוצרים, ו... אני אוכל פשוט להתחיל לדבר. אז ככה, אני יודעת שהסרטון הקודם שלי קצת השאיר אתכם קצת במתח ובלחץ, ואני גם יודעת שהיה ממש כאילו כל גוף תקשורת אפשרי העלה את זה, שזה האמת, אני אומרת לכם את הכי האמת, אני הולכת להיות איתכם הכי כנה, כאילו התעצבנתי מזה. עכשיו, למה התעצבנתי מזה? כי כאילו אחר כך כמובן דיברתי עם נתנאל על זה, ונתנאל אמר לי, אשלי, מה נראה לך שאת כאילו תפרסמי דבר כזה ואף אחד לא ידבר על זה? ואמרתי לו, כן, אבל זה מעצבן אותי, כי זה כאילו, קודם כל זה חדשות שלי, וזה משהו מאוד מאוד אינטימי, מאוד אישי, מאוד פרטי, ואני מרגישה שכשאני חושפת, כאילו מספרת דברים כאלה, אליכם, לקהל שלי, בעיקר הקהל שלי שביוטיוב, כאילו זה כאילו ההארדקור שלי, נגיד יש את הקהל כמובן שבאינסטגרם, אבל רוב אלה באינסטגרם הם לאו דווקא גם רואים כל סרטון שלי, יש הרבה שעוקבים אחריי באינסטגרם שאפילו לא יודעים שיש לי סרטונים ביוטיוב, you know? ויש לי גם מלא עוקבים כזה מחול באינסטגרם, ולא יודעת, מרגיש לי שכאילו הקהילה ה... ממש ממש אינטימית שלי, זה כאילו כאן ביוטיוב. ואני מרגישה שאם אנשים מכירים אותי ממש טוב, זה אתם, כאילו הקהל שמכיר אותי מהיוטיוב, כי אתם לא רק רואים תמונות יפות שלי, אתם גם שומעים אותי מדברת, ושומעים את הדעות שלי, ואם אתם עוקבים ב-Behind the Backsheets, אז בכלל אתם ממש מכירים אותי, כי כאילו אתם מכירים את כל המשפחה והכל. עכשיו, כשאני מדברת אליכם, או שאני בוחרת לספר לכם משהו, אני כאילו, זה כמו שאמרתי גם בסרטון, זה כמו לספר לחברים, כאילו אתה לא יודע מתי, איך, מו, מה, מי, ואתה מדבר על זה עם חברים, ועם כל הכבוד באמת לכל הגופי תקשורת שבאמת נורא נורא אוהבים אותי, וסך הכל כאילו רוצים שאני אהיה בריאה ושהכל טוב, וזה חלילה לא היה ממקום רע, הם פשוט כאילו מפרסמים את זה, ואז זה נהיה קטע שכאילו כל המדינה יודעת על זה, ולא רציתי שכל המדינה תדע על זה, רציתי רק שעוקבים שלי ידעו, כאילו רציתי רק לספר לכם, וזה קצת עצבן אותי שכולם העלו את זה, אבל לא משנה, כאילו, תנאל אמר לי, הנה, כאילו, אשלי, מה חשבת לעצמך? כאילו, היית צריכה לדעת. ברור, כאילו, ברור שאיפשהו, כאילו, בפנים ידעתי, שאם אני אספר על זה בערוץ היוטיוב שלי, אז כאילו, בסוף כולם ידעו. אז ברור, אבל מה שכאילו גם לא אהבתי, זה שבכל מקום פרסמו את זה במין סוג של נואנס כזה, שזה נורא נורא עצוב. כאילו, אוי, כמה עצוב, אשלי סיפרה שיש לה גוש בשד, אנחנו נאחל לה שתהיה חזקה, ושתעבור את זה כמו גדולה. עכשיו, ברור שזה איחולים טובים, אני באמת, אני לא באה להיות פה כאילו צינית, ברור לי שאנשים כאילו בגדול רק רוצים שאני אהיה בריאה והכל, אבל יש באמת פער מאוד גדול לבין איך שאני הצגתי את הדברים בסרטון שלי, למה שגם אמרתי, כאילו מעולם לא אמרתי שיש לי סרטן, אמרתי שיש לי גוש ושרוב הסיכויים שהכל יהיה בסדר, פשוט זה קצת מלחיץ אותי כי עכשיו אני צריכה לעשות כאילו ביופסיה וזה, וכאילו שעכשיו אני מפחדת יותר, אגב קונסילר של לורה מרסייה והקונטור של שרלוט טילברי, אימא לזה הדבר הכי מושלם ביקום, כאילו דיברתי על זה שעכשיו שאני אימא אז אני יותר מפחדת ויותר לחוצה ויותר כאילו פשוט דואגת באופן כללי, כי אני אימא, לעומת כשהייתי בת 16 או כשהייתי בת 25, ובגדול כבר עברתי ניתוח וכאילו כבר היה לי את הדבר הזה בעבר, you know what I mean? ומשום מה כל גופי התקשורת פשוט ראו את הכותרת של לאשלי יש גוש בשד, וכולם
אולי מבלי אפילו לראות את כל הסרטון שלי, הניחו שאמרתי שם שיש לי סרטן, ואף אחד לא יודע עדיין מה זה, אז זה כאילו גם גרם לי להרגיש נורא לא בנוח, אל מול הנשים שבאמת יש להם סרטן השד, וכאילו אולי אני שם, אולי, אבל אני עוד לא באמת עשיתי ביופסיה, אז אני גם עוד לא יודעת. כאילו זה הרגיש לי פשוט שאין כאן מספיק רגישות לאלה שכן עם סרטן, שאלה שכן עוברות טיפולים, שאלה שכבר שם, וכאילו אני עוד לא יודעת שאני שם, ויכול להיות שבסוף הכל יהיה בסדר, וכאילו באמת גרם לי להרגיש נורא לא נעים כזה. ובמיוחד גם זה גרם לי להרגיש מאוד לא נעים כלפיכם, נגיד לא מי שראה את הסרטון, כי מי שראה את הסרטון הבין מה אמרתי, כאילו אמרתי שאני עוד לא יודעת מה זה ואני צריכה לבדוק, וכל מי שראה את הסרטון כאילו רשם לי המון בהצלחה ומחכים לבשורות טובות ודברים כאלה, וכל מי שלא ראה את הסרטון שלי ורק כאילו ראה את הכותרת או רק מי שראה את זה אצל עמודים כאלה באינסטגרם או כל מיני אתרים באינטרנט you know, או כאלה, או אפילו בטלוויזיה, הבנתי שזה הגיע גם לטלוויזיה, אז אנשים נורא נלחצו והתחילו כאילו ממש לחשוב שכאילו כבר יש לי סרטן ודברים כאלה. עכשיו, מה שאני באה להגיד שוב, כמו תמיד, אני תמיד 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 חוזרת לזה, זה אל תאמינו לכל דבר שאתם רואים בתקשורת, כי יש כל כך הרבה פייק ניוז, באמת. ועכשיו אני חושבת עם עידן הקורונה, אני מרגישה שיש כל כך הרבה פייק ניוז שכבר אי אפשר להאמין לכלום, באמת. עם הפוליטיקה, ועם כמות החולים, ומאיזה מגזרים החולים, ומאיזה ערים החולים, ואם צריך סגר או לא צריך סגר, או כמה אנשים באמת מתו מקורונה, וכמה מזה זה פייק ניוז, בגלל שכל אלה שכאילו מתו מקורונה, היו להם 2-3 מחלות רקע, אז האם זה בכלל נכון להגיד שהם מתו בקורונה? בקיצור, אני משליחה פה את הסיפור האישי שלי, על גם ניסיון שלי בעבר עם תקשורת, שכאילו לקחו מילים כביכול שאמרתי וסיבבו אותם והוציאו את זה כאילו הכוונה זה משהו אחר. אז מה שאני באה להגיד זה שיש כל כך הרבה כוח לתקשורת של איך מציגים את הדברים. עכשיו בואו, כאילו בואו נדבר תכלס. כן, עובדתית יש לי גוש בשד, ועובדתית אני צריכה ללכת לעשות ביופסיה. אגב, הייתי אצל עוד חירוג, והוא באמת נתן לי כאילו הפניה לביופסיה, ואני צריכה לעשות ביופסיה, כאילו זה מה שאני צריכה לעשות. רוב הסיכויים שבלי קשר אם זה כן סרטני או לא סרטני, אני חייבת להוציא את הגוש הזה, כי הוא עלול להיות מסוכן בהמשך והוא נורא נורא גדול. אז כאילו כרגע אני שמה את העניין של סרטן או לא סרטן רגע בצד, כן, זה העובדה, יש לי גוש בשד, אני צריכה לעבור ריתוח ואני עוד לא יודעת לגבי כל השאר. אז זה לא פייק ניוז ברמה של המציאו פה משהו, אבל זה באמת משנה איך אנשים מבינים את זה לפי איך כתבו את הכותרת, או מה התמונה ששמו בכותרת, או אפילו מה האמוג'י ששמו בקפשן בתמונה של האינסטגרם. כי לכתוב עצוב ממש עם פרצוף כאילו של בכי, ולהגיד אשלי חשפה שיש לה גוש בשד, אז איך זה, סורי, אני עושה פה רעש כי אני מוציאה פה אני מוציאה פה פודרה, זה לא שאני עצבנית. בקיצור, הבנתם מה אני אומרת, כאילו אני חושבת שהבנתם שבסרטון אני לא הייתי עצובה, כן אולי ראו עליי קצת לחץ או קצת אי נעימות, כי בואו, זה לא כאילו נושא שכיף לדבר עליו, כן? לא כיף, לא כיף. וכן, מלחיץ ומפחיד והכל, אבל בואו, כאילו, אני לא הייתי עצובה בסרטון, ולבוא ולהציג את זה כאילו זה עצוב כל כך, לא, אני לא חושבת שזה עצוב כל כך, אני חושבת שיש הרבה דברים כרגע בעולם שהם נורא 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 עצובים, ואני חושבת שזה כאילו, זה לא פייר לקחת מישהי כמוני, שצעירה, ושסך הכל בריאה, ושחס וחלילה, גם אם זה יהיה משהו שהוא לא עלינו, כן? כאילו, אני מאמינה שהכל יהיה בסדר, ובאמת, אז כאילו, זה לא עצוב, כאילו, לא יודע, יש באמת כל כך הרבה דברים עצובים בעולם הזה, זה לא אחד מהם. אז רק זה מה שרציתי להגיד על זה. אני הולכת להמשיך פשוט עם קונטור וכאלה לפנים, אני משתמשת כמובן בפלטה The No Brainer של המותג שלי, של AWB, זה ה-Light Medium, ואני לוקחת את הגוון הבהיר של הקונטור, ואני אעשה היום כאילו איפור, כזה ה-go-to שלי בזמן האחרון מבחינת איפור,
והסיבה היחידה תכלס שאני מתאפרת היום זה לא שאני יוצאת לאנשהו או משהו כזה, פשוט אני רוצה אחרי זה לצלם סרטון אחר ואני רוצה להיות מאופרת בסרטון ההוא, אז אני כבר מתאפרת איתכם, מינו למי. אני אגיד לכם את האמת, אני ממש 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 מפחדת לקראת הביופסיה, לא רק בגלל התשובות והתוצאות, אלא ממש לפרוצדורה עצמה, בגלל שמעולם לא עברתי את זה בעבר, גם בפעם הקודמת שהיה לי את הגוש, נראה לי אמרתי לכם, לא הייתי צריכה לעשות ביופסיה, פשוט הוציאו את הגוש ושלחו את זה לביופסיה. הבנתי שהיום, בגלל שעברו 10 שנים, אז כאילו הפרוטוקולים והנהלים השתנו, ועכשיו כאילו לא עושים את זה ככה, חייבים לעשות ביופסיה לפני, וזה מלחיץ אותי, כי זה אשכרה, כאילו שמים לי מחט כאילו גדולה לתוך השד ומוציאים קצת מהגוש, בא לי להכיר רק מלחשוב על זה. כשעשיתי את הבדיקת מי שפיר, כאילו רק התחושה הזאת שכאילו שואבים לך משהו מהגוף, כמעט התעלפתי שם על השולחן, נשבעת לכם, זה לא שזה כאב, זה פשוט עשה לי כמו בחילה. אז אני קצת מודגת לגבי הבדיקה עצמה, אני חייבת להגיד. אני משתמשת בסומק מונקו, many thanks at glow ללחיים. אפרופו מונקו, אומייגאד, חלום שלי להיות במונקו, אתם לא מבינים, אני לוקחת את זה מה זה קשה, באמת, אני לוקחת את זה מה זה קשה שאני לא יכולה לטוס. אז אני הולכת לעבור עכשיו לגבות שלי, ושאלתי אתכם באינסטגרם אם יש לכם שאלות שאתם רוצים שאני אענה עליהם היום, אז אני אסתכל רגע באינסטגרם לראות אם שאלתם אותי משהו. שאלה טובה, רוני מרקוס שואלת, האם את יכולה לקרוא לעצמך אישה מאושרת היום? וואו, איזה שאלה. אני חושבת שבסך הכל אני אישה מאושרת, כן? אני ממש, אני חושבת שאחד הדברים שגורמים לי להיות מאושרת זה פשוט להגיד תודה על כל מה שיש ולנסות לא לחשוב כל הזמן על מה שאין, כי במיוחד בתקופה כזאת שיש הרבה אין, חסר, נגיד בהשוואה לשנים קודמות, כן? חסר עבודה, קורונה, פשוט, באמת, אין מפגשים, אין קמפיינים, כאילו, אני לא יודעת אם אתם מבינים את זה, אבל כאילו, כל העולם של התרבות ושל הפרסום, הכל כזה די נעצר במקום, שזה באמת קשה. אז מבחינת עבודה אני מרגישה את זה, אז היומן שלי כאילו נהיה הרבה יותר רגוע במובן של עבודה, הוא נהיה הרבה יותר עמוס במובן האישי, בגלל שיש לי פשוט יותר ילדים וכולם התחילו מסגרות וכל זה, אבל גם מבחינת המותג, הרבה דברים התעכבו, ושיתפתי אתכם גם שלגבי השקה, הייתה השקה שהייתי אמורה לעשות באוגוסט, ודחיתי אותה בגלל המצב של הקורונה, כי אני פשוט, אני לא יודעת מה קורה עכשיו, כאילו, אם אנשים קונים איפור, you know? כאילו, זה מלחיץ, ממש, כאילו, בתור מישהי שמשקיעה כל כך הרבה כסף בלייצר ולייבא מוצרים מאיטליה, בסוף, כאילו, שכל זה יישב לי כאן במחסנים ואף אחד לא יקנה את זה, זה נורא נורא מלחיץ, במיוחד כי הכל כזה מגיע מ, כאילו, אין פה, זה כאילו חסכונות של המשפחה, you know what I mean? זה כאילו אותו דבר, אין פה הבדל, כאילו, אין החברה ואשלי, אשלי והחברה זה אותו דבר, אז זה משפיע כמובן על המשפחה ועל הכל, וכמו כל כך הרבה עסקים בישראל עכשיו, שפשוט חיים באי ודאות, אז כן, גם העסקים שלי חיים הרבה באי ודאות עכשיו. כן, האם אני מאושרת אבל? אני חושבת שכן. אני סך הכל אני מאושרת. כמובן שיש דברים שיכלתי לשנות או לשפר והייתי יותר מאושרת, אבל אני מאוד מאושרת מהמשפחה תפו-תפו שיש לי ושגידלתי ובניתי. כאילו ברמה הכי הכי פנימית, אני מרגישה הרבה הרבה אושר שהצלחתי להגיע לאיזה מין שלווה לאחרונה. שכאילו שחררתי מהרבה דברים, אתם רואים את השינוי שאני בעצם עושה עם הלימודים שלי וכל התחומים החדשים שאני נכנסתי אליהם, אני חושבת שזה הכניס בי הרבה הרבה אושר. משהו פה לא מסתדר. זה יורד לי יותר מדי למטה. זה מושלם. אני לא נוגעת בך יותר. מה קורה פה? אני חושבת שאני צריכה להוציא כמה שערות מפה ולהשלים מלמטה.
מה אני צריכה לעשות? גבות זה קשה כשלא רואים כלום מרחוק. בוא נתקן את הגבה הזאת. I'll be right back. אוקיי, חזרתי, איך הם? סבבה. יש פה אריה הדדה. לא יודעת, נראה לי משהו כזה. מה התכנונים שלך לשנה החדשה? וואו, אין לי? מי יכול לתכנן משהו עכשיו? אני בדיוק דיברתי עם אייל. אייל הוא חבר טוב, הוא גם סטייליסט, הסטייליסט שלי. אז בדיוק דיברנו ובדיוק אמרתי לו, אני כאילו ניסינו לעשות תוכניות ואמרתי לו, אין, אני לא יודעת, כאילו אנחנו הולכים לסגר, אנחנו לא הולכים לסגר, יהיה לימודים, לא יהיה לימודים, איך יראה השנה, כאילו אי אפשר לתכנן עכשיו כלום. אני הולכת לשים בסיס על העיניים, זה הפי לואיז בייס, וזה בגוון 01 רומר, אז אני שמה את זה כבסיס על האפף. ויש משהו כאילו עכשיו עם כל הקורונה הזה, שקודם כל אני מרגישה שהשנה הזאת עפה, כאילו ממש נלקחה מאיתנו, you know what I mean? אני מרגישה שממש לפני שנייה היה פסח, כאילו היה הסגר של פסח, ואני אומרת איך יכול להיות שעברה חצי שנה, זה כאילו לא הגיוני, באמת, זה לא הגיוני. מי חשב שבראש השנה כבר אנחנו נהיה באותו מצב? אבל זה באמת נורא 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 מתסכל, כי אני חושבת שיש כאן, ברמה אישית אני חושבת שיש כאן כמה בעיות משולבות עם הקורונה. אני חושבת שאחד, האוכלוסייה שלנו לא באמת מספיק ממושמעת כאן בישראל. אח שלי מספר לי שבקנדה אנשים יושבים לאכול בחוץ, והם יושבים לאכול עם המסכה, והם כאילו מורידים את המסכה, לוקחים ביס, מחזירים את המסכה. עכשיו בואו, כאילו יכול להיות שזה קצת פנאטיות מדי, אני לא יודעת, אבל בגלל שאנשים בקנדה כל כך ממושמעים ואין אפילו חוק לשים מסכות, זאת אומרת זה אפילו לא חוק, זה מרצון, בגלל שאנשים כל כך מקפידים וכל כך שומרים וכל כך שומרים על עצמם, אז באמת הם הגיעו למצב שהם מדינה ירוקה והכל ממשיך לעבוד ומתפקד וכאילו הכל זורם והם יכולים לטייל והכל ולא לפחד. ואנחנו באמת, יש לנו פה אוכלוסייה מאוד לא ממושמעת כאן בישראל, וזה שילוב גם של הרבה בלגן בממשלה שלנו, שבאמת הם לא יודעים מה הם עושים שם, וכמובן כל העניין הפוליטי שמשולב בתוכו, כי זה לא פשוט, בואו, אנחנו בתוך, בין אם אנחנו חושבים ככה או לא, המדינה שלנו כרגע בתוך עוד קמפיין לקראת הבחירות הבאות, והכל פה זה מסע ומתן וקואליציות וכל הדברים האלה, וזה באמת, כאילו אני מרגישה בתור אזרחית שלצערי אני מרגישה שההנהגה שלנו לא פועלת על פי מה שהכי טוב לעם, ופשוט בעיקר פה כולם, אני לא אומרת עכשיו משום צד פוליטי, כן? אני חושבת שכל מי שכרגע בממשלה פועל בעיקר מאינטרסים אישיים, וזה משהו שנורא נורא מעציב אותי, כי בתור מישהי שכל כך אוהבת את המדינה, וכל כך רוצה לראות את המדינה בטוב, ובבריאות, ובסגסוג, ובחינוך טוב, שהכל יתנהל כמו שצריך, זה באמת נורא כואב לי לראות את זה, שאנשים לא עושים מה שהכי טוב למדינה. אז אני חושבת שזה גם חלק מזה, ואני חושבת שעוד חלק מזה, אני לפחות חושבת שיש כאן באמת הרבה פייק ניוז, וכאילו אף אחד כבר לא מאמין לשום דבר, ואף אחד כבר לא מפחד מהקורונה, או כן מפחד מקורונה, אנחנו גם לא יודעים מספיק על הקורונה, אז בקיצור, yeah, you know what I'm saying, right? בקיצור, אז התכנונים לשנה הבאה זה בגדול לשרוד. תגידו לי שיום שלישי בצהריים עכשיו אני אאמין לכם, תגידו לי שיום שישי בבוקר עכשיו אני אאמין לכם, תגידו לי שיום ראשון בערב אני אאמין לכם. כאילו כל יום מרגיש לי אותו דבר. כאילו אין הבדל, כי גם עם זה שאנחנו לא בסגר, אני עדיין מרגישה שאין לי חיים ואני בקושי יוצאת מהבית. בקושי יש לי עבודה במובן הזה, כאילו אם אני יוצאת מהבית זה יותר לדברים אישיים כמו יוגה או סופר או סופר פארם, you know, כאלה. אני עוברת לפלטה שלי, אני עשיתי מבצע אגב לראש השנה באתר, הפלטה פלוס 3 מברשות עיניים ב-300 שקלים, אז ככה שזה מבצע ממש משתלם, וגם כל מי שקונה את זה מקבל חתימה ממני לכבוד החג על הפלטה, אז כדאי לכם כי זה באמת רק עד החג. או אתם יודעים מה,
יותר נכון, כנראה עד הסגר, כי כנראה שגם לא יהיו משלוחים. אני לוקחת את הצללית לית, ואני מעמיסה את זה על המברשת, the slim shader. כמו שאמרתי, אני הולכת לעשות עכשיו פשוט לוק של משהו שאני בגדול עושה ביום יום, כשאני צריכה איפור שאני לא צריכה יותר מדי לחשוב עליו, זאת אומרת, the day go-to שלי, שהוא נראה מאופר ויפה, אבל לא איפור מוגזם, זה לא עכשיו 50 מוגזמת, זה פשוט איפור יפה ומחמיא. ואני אקח את היפן, ואני אשים את זה כאן בחלק החיצוני של העין. מישהי שלא רצתה שאני אגיד את שמה, שואלת איך הייתה העלייה של ליה לכיתה א', אוהבת מלא, אוהבת אותך גם, למרות שלא רצית שאני אגיד את השם שלך. העלייה של ליה לכיתה א', האמת הייתה ממש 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 טובה, אפילו יותר טובה ממה שציפיתי. אין, הילדה שלי אלופה, באמת היא הכי אלופה בעולם, היא נורא נורא התרגשה. גם בואו, לא הייתה עלייה כל כך קשה, כי היא הלכה לבית ספר יחד עם כל הגן שלה, ובגדול זה שני גנים בשכונה שעלו לאותו כיתה א', זה שתי כיתות, ו בוא נגיד ככה, חצי מהילדים מהגן השני היא כבר הכירה מחוגים בשכונה, או חברים משותפים, או דברים כאלה. אז היא הכירה את כל הגן שלה, פלוס עוד חצי מהגן השני. אז היא הכירה 3/4 מהילדים, אז באמת, כאילו, במקום החברתי זה באמת היה לה שטויות. אני חושבת שגם העלייה לכיתה א' בשנה של קורונה הקל על המעבר, כי הבית ספר הוא חצי ריק, כי הכיתות הגבוהות הן רק שם כזה יום כן יום לא, והמנהלת מאוד מאוד מעורבת במה שקורה בכיתה א', כי באמת היא גם נראה לי מנהלת ממש טובה, אבל גם בגלל הקורונה היא כאילו יותר עוד יותר קשובה להכל השנה, אינו למין? ונתחיל לטשטש את העניינים. אז במובן הזה, באמת, במובן החברתי, כאילו היה לה ממש אחלה, הייתי בשוק אפילו ביום השני, כאילו ביום הראשון ההורים כזה נכנסו וליוו את הילדים לכיתה, ביום השני לא רציתי להכניס לליה כאילו שתתרגל שאמא מכניסה אותה לכיתה או משהו כזה, במיוחד בגלל שבקורונה הם אפשרו את זה רק בימים הראשונים. אז פשוט מהיום השני אמרתי לה, תקשיבי, אני מורידה אותך כאן, זה השער של הבית ספר, את נכנסת לפה, אני רואה אותך נכנסת בשער, את זוכרת, את נכנסת פה לימינה, שם זה הכיתה שלך, בלה בלה בלה, כן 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 כן, אני יכולה, אני יכולה. מהיום השני היא כבר נכנסה כל יום לבד, באמת אלופה, באמת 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 אלופה. יש איזה קטע נורא מוזר, כי נגיד בקנדה זה ממש לא ככה, שכאילו בכיתה א' לא נותנים פה שיעורי בית, שזה כאילו, סורי, אני לוקחת את הצללית on fleek, ואני פשוט מטשטשת פה קצת במעבר גם. רגע, נעגל ריסים, חייבים לעגל ריסים. בואי, זה כאילו הלוק הכי יפה שיש, והוא כל כך קל, נכון? תקשיבו, שילוב באמת נהדר, זה הבולד לאש פריימר של קרליין, ואז המאסקרה בולד שלהם מעל. בגדול זה מבט טיפה את הריסים, אבל אם יש לי טיפ, בטח ראיתם את זה בכל מקום אפשרי, אם יש לי טיפ, זה לא לתת לזה להתייבש. זאת אומרת, לעשות עין אחת, ואז ישר לעבור עם המאסקרה, ואז לעשות את העין השנייה. כי אם נותנים לזה להתייבש, אז כן, המאסקרה נהיית גושית, והיא לא עוברת טוב מעל הפריימר וכולי. אז אני ישר עוברת עם המאסקרה. אני חושבת שהבולד של קרליין היא מאסקרה כל כך טובה, שתכלס היא לא צריכה את הפריימר, הפריימר די מיותרת, מיותר, מיותר, פריימר מיותר. אבל תראו איזה יפה, כאילו אני מרגישה שאין צורך בריסים מלאכותיים, you know. הפעם לפני הסגר אני הולכת להיות חכמה, אני הולכת כאילו לעשות ציפורניים, אם אתם שמים לב לאחרונה אני עם ציפורניים ממש, כאילו ממש ארוכים, תראו. האמת שאני ממש אוהבת את זה. קשה לי בגדול עם תכשיטים ועם לכתוב בוואטסאפ, זה כאילו שני הדברים שהכי קשים לי, וקצת להקליד במחשב, כל השאר כבר די הסתדרתי. רציתי נורא לעשות סרטון של איך אני מסתדרת יום שלם עם הציפורניים האלה, כי זה נורא נורא מצחיק לראות אותי עושה דברים. ואז ג'יימס צ'רלס עשה סרטון בדיוק כזה, בדיוק כזה, אז אני לא עושה, כי כאילו אז יגידו שהעתקתי ממנו. לא משנה. אוקיי, רון שאל אותי, איפה את רוצה להיות בעוד 10 שנים מבחינת מטרות והישגים? שאלה ממש טובה, אני רק אגיד לכם מה אני הולכת לשים על השפתיים תוך כדי שאני אענה על זה. העיפרון ליפ צ'יט פילו טוק של שרלוט טילברי, הליקוויד ליפסטיק של אנסטסיה בגוון סטריפט,
ומעל זה גלוס חדש של אנסטסיה, אנסטסיה שהזמנתי, שעוד לא השתמשתי, שקוראים לו סנסקייפ. אז זה מה שהולך להיות עכשיו על השפתיים שלי, טוב כדי שאני עונה. זו שאלה ממש טובה, כי אני בהחלט שואלת את עצמי את השאלה הזאת די הרבה, בזמן האחרון. מצחיק שאני רוצה לענות על שאלות תוך כדי שאני עושה שפתיים. רגע, שנייה, באמת יותר קשה היה שחשבתי, ואני לא יכולה גם לענות, גם לדבר, רגע, נעשה את זה. אוקיי, אז לפני הגלוס, אני אענה על השאלה. אני חושבת שבגדול, משהו בכללי, מבחינת הישג שלי, זה שאני רוצה כזה בעוד 10 שנים, לחזור לעבוד בכל הכוח. זאת אומרת, כבר להיות אחרי השלב הזה בחיים שלי של לגדל ילדים קטנים, כי אני מרגישה, אולי אתם מסתכלים עליי מהצד ואומרים, וואו, כמה היא עובדת וכמה היא עובדת. בשבילי, אני בן אדם של ממש עשייה, בשבילי, מאז, אני הייתי אומרת, מאז שהבאתי את עמנואל וסופיה, אני מרגישה שדווקא אני תקועה קצת מבחינת הקריירה, בגלל כל הילדים, ושאני צריכה להיות גם אמא לכל הילדים האלה. אני לא רואה את זה כדבר רע, אני רואה את זה פשוט של עיכוב קטן של כל המטרות וההישגים שלי, אבל בהחלט אם יש משהו שאני מחכה לו, זה שנגיד עוד 4-5 שנים, שאני ארגיש שהילדים שלי עדיין כמובן יצטרכו אותי, אבל הם יצטרכו אותי במובן אחר, וזה כבר לא יהיה גידול של ילדים קטנים, זה יהיה משהו אחר, ואני מרגישה שרק אז אני אוכל באמת להיכנס בכל הכוח, בכל מיני דברים שאני רוצה לעשות בחיים. ואחד הדברים שאני רוצה לעשות בחיים, זה להיות הרבה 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 יותר פעילה חברתית. אני לא יודעת בדיוק מה זה אומר, אני לא יודעת לאיזה תחום, אני לא יודעת מה, אבל אני כן רוצה לעשות משהו שפשוט ישפיע הרבה יותר כאן בארץ. תמיד אמרתי שאני רוצה איכשהו להיות יותר מעורבת בעניין של חינוך איכשהו. אני לא כל כך יודעת להגיד לכם בדיוק מה, אבל באמת הפשן החדש שלי לתזונה, ובעיקר, איך אני אגיד את זה, כאילו ההתעצבנות שלי, כאילו זה שאני ממש שמתי לב שאחד הדברים הכי חשובים לנו כבני אדם זה תזונה, ולא מלמדים את זה לילדים, וההפך, אני מרגישה שמלמדים את הילדים מגיל ממש קטן תזונה לא נכונה, וכאילו זה אפילו במשפטים כאלה, כאילו אני אומרת, אחד השירים הכי נוראים שיש בארץ זה אין חגיגה בלי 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 עוגה. כי מה קורה? בעצם מגיל אפס אנחנו מחנכים את הילדים שלנו שאי אפשר לשמוח בלי סוכר. אז זה כל מיני דברים קטנים כאלה שמחלחלים, שזה מובנה בתוך התרבות שלנו, שהייתי רוצה איכשהו להשפיע ולשנות את זה דווקא על הדור הבא, על ילדים, לחנך אותם על למה אוכלים. לא אוכלים כי זה משהו רגשי, אוכלים כי האוכל צריך לקבל כוח, אנרגיה, ויטמינים, מינרלים, כאילו את כל הדברים שהוא בעצם צריך בשביל להתקיים, בשביל זה אוכלים. עכשיו כמובן שאוכל יכול להיות טעים, אבל אוכל לא צריך להיות השמחת חיים שלנו, וגם אני, כאילו, אני עדיין שם, כן? כי אני כאילו קיבלתי את החינוך שלי כמו כולם, שאין חגיגה, בלי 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 הוגה. אז יש משהו שבאמת, I'm very passionate about it, זה העניין הזה של חינוך לתזונה נכונה ובריאה אצל ילדים, לא ממקום מדכא ומבאס של ילדים תאכלו כל היום עדשים וכינוע, לא, אבל ממקום שלפחות ילדים יבינו שכשהם בוחרים לאכול עוגה, סוכר, לחם, פסטה, אוכל מעובד, שלפחות הם יבינו את ההשלכות. היום תלך לכל ילד ותגיד לו, או נגיד לכל נער בן 16 או 17, אלכוהול וסיגריות, אולי הוא עדיין יבחר לשתות ולעשן, אבל לפחות הוא מודע להשלכות של הדבר הזה, הוא יודע שלעשן זה לא בריא, מה שהוא כבר יעשה את זה, הוא כבר יעשה עם זה, אבל אני חושבת שילדים היום פשוט לא מודעים. אם אתה תבוא לילד ואתה תגיד לו, מה, תשים לו מלא אוכל כאילו מולו, ותגיד לו, מה מתוך המאכלים פה הם הכי בריאים, או הכי נכונים לבחור לאכול, אני חושבת שרוב הילדים לא יודעים כל כך להצביע למה יותר בריא ממה. ואני לא מדברת, ברור שאם תשימו ברוקולי ופיצה, אז הילד ידע שברוקולי זה יותר בריא. אבל מה קורה אם אתה שם פיצה או קערה של פסטה? אז איזה יותר בריא? הילד לאו דווקא ידע
מה לבחור, זאת אומרת, אני רוצה שאנחנו נלמד את הילד שהוא יסתכל רגע ויגיד, רגע, איפה יש יותר חלבון, איפה יש יותר שומן, איפה יש יותר פחמימה, איפה יש לי לפחות ויטמינים מככה וככה. זאת אומרת, אני חושבת שתזונה צריך להיות משהו שלא מלמדים רק תזונאיות, שזה באמת משהו שצריך להיות שיעור בבית ספר, ממש ככה. אוקיי, עניתי על השאלה. זה משהו שבאמת אני רוצה להיכנס אליו. הקטע של איפור, אני רוצה, יאללה, יו, זה יפה. וואו, I like it. יש לזה גם ריח ממש ממש טוב. אני רוצה גם לחנך יותר על איפור, ובעיקר טיפוח, כי מרגיש לי שהרבה אנשים באמת מאוד מאוד מתוסכלים עם טיפוח, אם זה אקנה, אם זה פיגמנטציה וכולי, ופשוט קונים כל דבר מבלי לדעת מה הכי נכון לעשות. כאילו, אני גם רוצה, לא יודעת, אולי, אני לא יודעת אם זה בית ספר, או אני רוצה פשוט לחנך עוד. כאילו, ממש בא לי, ממש בא לי, תוכנית טלוויזיה בנושא של איפור וטיפוח, כאילו רק שלי, שהגיע לכמה שיותר אנשים. פשוט יש בעיה עם תוכניות טלוויזיה שהן צריכות מימון, ואז נכנס כל העולם התוכן השיווקי, ואז זה הופך לכל התוכניות טלוויזיה של וואו, זה המוצר הכי טוב, וואו, ואז זה כאילו נורא מזויף, כי כאילו צריך כזה תוכן שיווקי בסרט טלוויזיה, קיצור. Yeah. אז בגדול, כנראה שמה שאמרתי עכשיו זה פשוט להמשיך לחנך על טיפוח ואיפור דרך ערוץ היוטיוב שלי ובפלטפורמה שלי. וזהו. אמרתי לכם שהסרטון יהיה ארוך. אני מתה על האיפור שיצא. אני חושבת שזה לגמרי כאילו my go to, אני חולה על האיפור הזה, הוא נורא פותח את העין, הוא נורא קל. סרטון הזה לקח הרבה זמן כי אני יושבת כאן וממש חופרת איתכם, אבל תכלס אם הייתי צריכה רק לעשות את האיפור הזה, בום, 10 דקות, כן? אז אני אראה לכם עכשיו את האיפור, תראו, אני אעשה את ה-classic YouTube old school. כאילו פוזות, כאילו אני אף על עצמי. תמיד זה נורא מביך אותי השלב הזה. אז זה היה הסרטון להיום, אני עכשיו הולכת באותו איפור, באותו בגד, באותו שולחן, באותו חדר, עם אותה מצלמה, לצלם לכם סרטון על מוצרי טיפוח שסיימתי, והאם אני אקנה אותם שוב, והאם אני ממליצה עליהם. אז לא לשכוח להיות רשומים לערוץ כדי שלא תפספסו שום סרטון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Love you guys. Happy סגר לכולנו!